היה איזה שר, שר יהודי, שהמלך היה אוהב אותו מאוד. זה השר היהודי הזה, היה לו הרבה קנאים. אז השר הגוי היה רואה שהמלך כל פעם מזמין אותו כל בוקר לאכול איתו. את השר היהודי אוכל איתו, שקשוקה אוכל איתו. אמר, בונה, מה קורה כאן? מה עשה? בא ליהודי הזה, אמר, תקשיב, המלך דיבר איתי, אני לא נעים לי להגיד לך, אבל המלך אמר לי שיש לך ריח לא נעים, אתה אוכל שום בבוקר, אני לא יודע מה אתה אוכל, ואתה צריך אולי להחליף את המשחת שיניים, בעיה, יש לך ריח לא נעים מהשיניים. נאפה, ואתה מדבר איתו, איזה פדיחה, וככה המלך מצטער, בחייך, ככה המלך מצטער, אמר, כן. אמר לו, מה אתה אומר, יש לך איזה פתרון? ברור, אם לא הייתי מעיר לך, חס ושלום, יש לי פתרון. אמר לו, מה הפתרון? תקשיב, אני אומר לך. שים לך איזה ככה, תתלה ככה ליד הפה, איזה צעיף, לא צעיף, איך זה נקרא, איזה מטפחת, שים בה איזה קצת בושם. פעם זה היה רושס, זה היה פעם. שים רושס, תשים ככה על הפה שלך, ואז ככה אתה יכול לדבר, אז הוא יריח לפחות משהו טוב. אמר לו, תודה רבה, נשק אותו על הקרחת, ואמר לו, תהיה בריא. זה השושו השועל הלך למלך. אמר למלך, תשמע, השר היהודי, לא נעים לי להגיד לך, אבל הוא אומר שכל בוקר שאתם אוכלים ביחד, אז הוא לא נעים לו, אבל יש לך ריח רע מהפה. וואי, ככה אמר עליי השר היהודי, לא יכול להיות. הוא לא יגיד דבר כזה בחיים. אמר לו, בעיוני, ככה אמר. אמר לו, אז מה אתה אומר? ככה אמר, ככה מדבר עליי? כן. הוא אמר לי שהוא יתחיל ללכת עכשיו עם מטפחת, עם ריח של רושס במטפחת, כדי שהוא יוכל להתגבר על הריח המסריח שיש לך בפה. ככה עשה! אמח וידח מוחמד, ככה עזם! אני רוצה לראות. אמר לו, אם אתה צודק, אני מוריד אותו. אמר לו, תשמע, אני לא נעים, אני לא התכוונתי שזה יגיע לכאלה רמות, אני לא התכוונתי שזה יגיע לכאלה פסים אישיים, אבל אם אתה מחליט, אז מי אני שאני אחלוק על כבודו? בקיצור למחרת, זה היהודי, תמים, בא עם המטפחת, רושס. הוא מגיע, מדבר איתו בוקר טוב, גוד מורנינג. המלך ראה את זה, וחמתו בערה בו, וואי וואי וואי, מתעצבן. אבל אמר, אני אעשה לו, אני, איך אומרים, אני אוריד אותו באלגנטיות. הביא לו איזה מכתב, אמר לו, תקשיב, יש איזה קיסר מאוד מאוד חשוב, בעיר כך וכך, תשלח לו את המכתב הזה בבקשה, שמתי פה את הבול, שמתי פה את העניינים, חתמתי את חתימה של המלך, תעשה לי טובה, תדאג שהמכתב יגיע לידיו. אמר לו, נשמה תורה מלך בוודאי, מה השאלה בכלל, מה שתגיד לי? זה היהודי הזה, חמוד, לקח את זה, איך שיצא, היציאה, פתאום רואה אותו איזה יהודי מהשכונה, אומר לו, כבוד השר, תשמע, יש לי בן, ברוך השם, בשעה טובה נולד, היום השמיני מילתו, אין לי מי שימול אותו, אני יודע שכבוד השר אוהב את היהודים, וברוך השם הוא יודע לעשות גם בריתות, אולי כבודו יבוא למול, אמר, תקשיב, יש לי שליחות דחופה, אני לא יודע מה אני אעשה, מצד אחד יש לי פה את הברית מילה, מצד שני יש לי מה שהמלך אמר, הוא לא מספיק ככה להחליף איתו כמה מילים, מי עובר שם? שושו השועל, זה השר הגוי, אותו, או, אומר לו, ג'ו, בוא רגע, בוא, נשמה תורה, אמר לו, בוא. אמר לו, מה? אמר לו, תקשיב, אני יודע שהמלך חשוב לך, תעשה לי טוב, קח את המברק הזה, זה דחוף להגיע לקיסר, דחוף, אני רק צריך לוודא, שיגיע לידיים שלו, תעשה לי טובה, בלי לדבר עם אף אחד בדרך, ישירות לקיסר. הוא שמח, שמחה גדולה, אמר, איזה יופי. כן, עכשיו גם כן הוא בא אליו, מפחד הוא נדלק עליו, וגם אני אגיד לו אחר כך, שאתה יודע, את השליחות שלך, מי עשה אותו? אני עשיתי אותו, לא הוא. הוא בכלל היה מבסוט. אמר לו, אין בעיה, עליי, סגור. אני סוגר לך את הפינה, אתה יכול להיות משוחרר, נשמה טובה, אתה יכול ללכת לקניון, אתה יכול לקפה ג'ו, מה שתרצה, אני... אמר לו, תודה רבה, thank you very much, והלך. הוא עשה את הברית, סבר איתם, אכל איתם גם סודר, והכל טוב. הוא הלך בינתיים לקיסר, מביא לו את המברק, הקיסר פותח את הזה. אומר לו, תסגור בבקשה את הדלת. הוא סוגר את הדלת, אומר לו, מה? אמר לו, זה כתוב במכתב, פשוט שתסגור את הדלת. סוגר, איך שהוא סוגר את הדלת, הוא קצר אומר להם, חבר'ה, לתפוס אותו. באו שם שלושה חבר'ה בריונית, ובוא, מה קרה, אמר לו, לא, נשמה תורה, המלך כתב כאן שאני אזרוק אותך לתוך כבשן האש. מה? הוא אומר, זה לא מכתב שלי! הוא אומר, זה טעות! אמר לו, בדיוק כתוב את זה גם, שתגיד שאתה השר של המלך! ושתגיד שזה לא... נשמה תאורה, נשמה תאורה, אנחנו מכירים את האנשים האלו, זה לא יעבוד עלינו ולא יעבוד עליי, ותפסו אותו, ולפני שזרקו אותו לתוך כבשן האש, הוא אמר להם, תעשו לי טובה. תגידו לאותו יהודי, לשר היהודי של המלך, שאני אמרתי, יש אלוקים. אז זרקו אותו לתוך האש. הגיע עם המברק הזה שיש אלוקים, השר היהודי לא הבין מה קרה, והוא מגיע לפני המלך, ואמר לו, מה אתה עושה כאן? מה אתה עושה כאן? הוא לא מסתובב מה אני עושה כאן. אתה לא שלחת... הוא לא, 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 אני דאגתי שהמברק יגיע, שלחתי את זה, ואיפה השר הגוי, איפה הוא? אמר לו, עליו השלום. הוא לא מסתובב את עליו השלום. אמר לו, כן, סיפר לו את הסיפור. אמר לו, אמר לי שכך וכך, שאמרת שיש לי ריח מהפה. אני אמרתי שיש לך ריח מהפה? אני אמרתי,
הוא אמר לי שאתה אמרת עליי שיש לי הרבה פה ולכן שם את המטפחת. זה היה רעיון שלו, של גרגמל. אמר לו, מה? תראה מה זה. ידע לך. הקיסר שלח לי מברק, עכשיו אני מבין מה הוא מתכוון. שאותו שר אמר שיש אלוקים. תדע לך דבר אחד. אני עכשיו הבנתי מכל הסיפור הזה, שאף אחד בעולם לא יכול להזיק לאף אחד או להטיב לאף אחד. יש מי שמסובב את הכדור ויש מי שדואג לכל אחד ואחד באופן פרטי.